הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.4 FM. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. לכל ישראל. 106.4 FM. והנה עבור מיד למדד המשפחתי, שזה בעצם שיחה לילדות, משפחה ותמונות ותדעת. נוסטלגיה. כן, נוסטלגיה. אז קודם כל יש פה תמונה מדהימה. שאני מכירה מהדירה שלך, זאת את ואימא שלך היפות. נכון, אוי, איזה אימא יש לי. כל כך יפה, מדהימה, שתי הבריאה. טפו טפו פו. מה הזיכרון ילדות הראשון שלך? דברים שקשורים לדאצ'ה. דאצ'ה זה, שיודע, זה שם של בית שהוא נמצא מחוץ לעיר, שזה הרבה מחזות של צ'כוב. צ'כוב? זה אחד. זה בית שהוא מחוץ לעיר, נוסעים בו לרוב בקיץ, לכל הקיץ. אחוזה כזאת? אחוזה, אצלנו הייתה פחות אחוזה, כן. בית כזה בית צנוע. בית בכפר. כן, זה בית בכפר. ורוב הזיכרונות הראשונים שלי זה משם. זה מטבע כזה. זה פה כזה. בעצם? זה נמצא, כן, תמונה כן, הזאת. כן, כן, זה תמונה. ואיפה זה היה? באיזה עירה? ואיפה שאני משחקת בתרזן, אם אני לא טועה. איפה זה היה? אני יודעת, איפשהו ברוסיה. כן, מחוץ למוסקווה כזה. ואיזה מוזיקה התנגנה אצלך בבית כשגדלת? היה לנו המון תקליטי סיפור. המון המון. זה מה שחייתי עליו. מה, בעיקר... כמו פטר והזאב? כן, כן, כן. כי לא הייתה טלוויזיה. היה, אבל ממש מצומצם. זה נהדר תקליטי סיפור. אין את זה היום כבר. זה היה מדהים. אני לא מבינה למה לא עושים. אני יוצאת בקריאה. אני מוכנה להקריא את כל הספרים אחרים. זה פשוט היה מדהים. אני הייתי יושבת שעות ומקשיבה. וזה היה גם שירים וגם סיפורים. והייתי ממחיזה את זה, אז... הייתי מאוד חזק בתקליטי סיפור. כן? כן. אז בעצם תיאטרון ואומנות, זה חלק מחיי המשפחה שלך? כל הזמן. אבא שלי רופא, ואימא שלי קלינאי תקשורת. זהו, זה תחומים שהם מאוד... יש לי כמה שחקניות כושלות במשפחה הרחוקה, וגם אבא שלי הוא איש מבריק, סופר מוכשר, מוזיקאי, שסיים בית ספר גבוה למוזיקה, ופסנתרן מדהים. אז בעצם הוא נהיה רופא מכורח הנסיבות, ובעצם החלום, את הגשמת את החלום האמנותי שלו? אני חושבת שכן, במידה מסוימת. אני לא יודעת אם הוא יודע בזה, אבל כן, אבל, כן הוא איש מבריק בכל מה שקשור למוזיקה. אז יפ, מה הייתה השאלה? ברחתי. מה הייתה השאלה? בדיוק ענית עליה. למי מההורים שלך דומה? אני דומה מאוד לאבא שלי. כן, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה רגשית, מנטלית. פיזית אני דומה מאוד לאבא. מאוד לאבא, אמא שלי נראית כמו איזה אוצר. לא, את פשוט נראית כמו... לא, אבל אמא שלי היא מלוכסנת עם אור לבן וקרי שחור, וזה עולם אחר. ומבחינה פנימית, אני חושבת שאני שילוב בין שני ההורים שלי. את מאוד מאוד קשורה אליהם. כן, תראי, אני בת יחידה. כן. הם החיים שלי במידה מסוימת. הם מה שיש לי. אין לי משפחה. יש לי משפחה ברוסיה ובארצות הברית שלא ראיתי יותר מ-10 שנים, והם... נראה לי שאיש מרחוב ירגיש לי יותר קרוב מהם. ומשפחה בשבילי זה הם, ואנשים שאני בוחרת להכניס לחיים שלי, שזה החבר שלי והחברות שלי. החברות שלי זה הדבר. כאילו, אני חולה על בנות, ואני מוצאת שהן אושר גדול כזה. ושרו לך איזה שיר ערס שהיית קטנה? משהו שאת זוכרת? כן. כן, את רוצה לשיר? אני לא יודעת איך שבא לך. זה ברוסית. אז במילה אף אחד לא יבין. ספי מיה רדשת ושני גלסקי סקריה זמקני פטיצ'קי וסנו לי פרודו. זה אבל אני לא זוכרת כבר. יו, עשיתי צמרמורת. וזה נורא יפה, אמא שלי הייתה שרה את זה. זה על ציפורים שנרדמו על העצים, ודגים שנרדמו בנהר, וכולם ישנים. וואו, מקסים. נפתח עם זה תקופה. לגמרי. איזה סנדוויץ' היו מכינים לך בית ספר? אוי, זה תלוי מי מכין. אם זה אבא שלי, אז תמיד איכשהו רטוב עם המלפפון. זאת הסיבה שלא אכלתי סנדוויץ'ים בילדות. לא אהבתי שהם נהיים רטובים. נכון, אני לא מבינה, זה כל כך בייסיק. לא, לשים בפנים ירק. עגבניה? לא מבינה. עגבניה מרטיבה. לגמרי. איזה סנדוויץ' שנראה לי גבינה לבנה כזה. לא זוכרת, תאמיני לי, אני רק חושבת על זה ונהיה לי מגעיל. כל התקופה הזאת של היסודי הייתה מגעילה. אני לא מתגעגעת לכלום. איפה למדת? באמנויות? כן. לא, הבית ספר היה אדיר, אבל פשוט... שאני לא התקבלתי באמנויות.
פספוס שלהם המילה. זה רק שדי, זה הטראומה המון שנים בשבילי, המון שנים. פספוס שלהם. הם ביקשו ממני לצייר ציור, ופשוט לא הייתי מסוגלת לדבר, לא הייתי מסוגלת להוציא מילה מהפה מרוב שהייתי... פספסו אותך, אני התקבלתי רק הייתי עולה חדשה, היה... הנה, עולה חדשה בבית ספר לאמנויות, יש פה את התמונה של התפקיד הראשון שלך. זה התפקיד הראשון, זה עוד ברוסיה, זה בפורים. כל פורים במוסקווה היינו עושים הצגה. אוקיי. כאילו היינו מתחפשים כולנו, אמנם אנחנו לא במשפחה דתייה, מעולם לא שמרנו כמעט על שום מצווה שם, אבל לא הייתה לנו מודעות, אבל הייתה לנו מסורת של לעשות כל שנה לחגוג את פורים, וזהו תפקידי הראשון כדוקטור דוליטל. אני מבקשת. שימי לב לנעליים, איזה שיק. מדהים. ויש לך פה עוד תמונה, שאנחנו לא יודעים מאיפה זה הגיע, זו תמונה שאת מאופרת פה כזקנה. עם שיער מולבן. אני מוכנה. את עדיין מאוד מאוד יפה. כן, לגמרי, אה? אני חותנת על זה. עם הדקולטה וה... עם השדיים. וזה יישארו אותו דבר, אני חותמת על זה. יש, זה מפחיד אותך להזדקן? את חושבת על זה? אני חושבת על זה יותר ויותר. אני מודה שיש איזושהי תחושה כשאתה צעיר, שאתה הולך להיות צעיר לנצח. אין בעיות. נכון. ועם הגיל, כשאתה רואה את ההורים שלך מתבגרים, אני לא אומרת מזדקנים, זאת לא מילה שתעבור אצלנו ב... אבל ברור שהמודעות היא גדלה. בעיקר כן. גם שאתה גדל עם אנשים, עם אומנים, נגיד, אנשים שנורא מעריכה ואוהבת. פתאום אתה רואה אותם, אתה אומר, סליחה, איפה, כאילו, וואו. מטורף. מטורף. מה קרה לרוברט דנירו? אתם ראיתם מה קרה לרוברט דנירו? אני ראיתי אתמול את דרובר רימור, כאילו, מה קרה? ואתה אומר, היא מזדקנת, איך היא מזדקנת. אני חותמת על ההזדקנות. יואו, אבל באמת לא, אבל זה גם פתאום אתה רואה אנשים סקינים באוטובוס, ופתאום אתה אומר, יואו, יכול להיות שיהיו לי כתמים, כאילו על כל האור יום אחד. ברור שיהיו, מצד שני. ושיהיה... נכון. מצד שני, החיים משתפרים כל הזמן. לא הייתי חוזרת יום אחור. זה אני איתך לגמרי. כן? לגמרי. מסכימה? לגמרי. by far, כאילו אין... איך את באמת, כאילו, אם מסתכלים קדימה, איך את מדמיינת את המשפחה שלך? אני עוד לא ממש מדמיינת אותה, יש זמן עוד נראה לי, אבל בטח יהיו לי שני ילדים, אם זה יצליח. תפו, בעזרת השם. אבל בתור בת יחידה את רוצה שיהיו לילד של אחים. אני לא אשאיר לבד. כן. אני לא אעשה מצד שני, אני גם לא אתחיל לבנות פה שבט. אבל שניים, נשמע לי טוב. ואת מדמיינת כאילו, את בכיוון או שעוד לא? לא, אני עוד לא שם. אני עוד לא שם, יש לי דברים לעשות, ואני רוצה לנסוע ולטייל ולעבוד, ואני לא מרגישה שעליו הזה עוד הגיע. אבל מצאתי את הגבר לעשות אותו איתם. איתם איתו. איתם איתו, כן. אז שזה כבר... שהוא גבר מקסים. הוא גבר הורס. וזה כבר התקדמות ממש מרשימה. מאוד. מה זאת אומרת? זה ההתקדמות, אחרי זה הדברים פשוט קורים, כאילו, אבל הבחירה הזאת... אמרה הבחורה, ולשאלה האחרונה, אם הטבעת על האצבע... איך ההורים שלך קיבלו את סצנת העירום והלסביות שביצעת? סבבה. לא נראה, לא הייתה להם שום בעיה. לא שמעתי עליהם מלזה מילה. כן. בסדר. קודם כל, מה כבר היה שם? עכשיו בדיעבד. הייתה... הבלחה. ואני חושבת גם שבגלל שההורים שלי אנשים סופר אינטליגנטים, ואנשים שהם חשופים לאמנות שלהם כל החיים שלהם. אז הם מבינים שזה הכי פחות מגדיל ממה שיכול להיות. שזה כן. משהו שבא עם המקצוע. נכון. ואני לא הייתה בעיה. ותעשי את זה היום שוב? בסרט טוב? כן. לגמרי. הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.4 FM. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי לכל ישראל. 106.4 FM.